שלום לכולם, היום נראה לכם איך לשרוד את הלילה הראשון במיינקראפט. אז נתחיל. קודם כל תיכנסו לעולם שלכם. עכשיו אני אצור עולם חדש. מקווה שיצא עולם טוב. שנייה נגדיל את המסך. הנה. אוקיי. מערה. תעזור לנו בהמשך. אוקיי, קודם כל, הדבר הכי חשוב במיינקראפט זה לכרות עצים. אני אכרות בערך איזה 15 עצים להתחלה. אוקיי. כבשים. 7, 8. אוקיי. שנייה. 12. 13. עוד 2. יש לי קצת באגים כי אני גם מצלם ובתוכנת צילום עשה לי באגים במחשב. אז לקחתי 16. עכשיו אנחנו נצטרך למצוא מקום לגור בו. אני מעדיף לעשות את הבית שלנו את הבית שלי בתוך הר. לדעתי זה הכי טוב והכי יעיל. שנייה. רק צריך לקחת ממנה את הבשר מהספייד צ'יקן. אוקיי. אני רוצה לעשות את הבית שלי. תפוח. איזה גודל של עץ. תפוח. אוקיי, אז בואו נתחיל לבנות את הבית. אני רוצה לעשות את זה פה. הנה. קודם כל נבנה לנו שולחן עבודה, שאותו בונים ככה. לוקחים את העץ שאספנו בהתחלה. לוקחים ממנו 4 קרשים. שמים אותו בתוך זה, לוקחים ממנו 4 קרשים. ועושים ככה. עכשיו אני רוצה לכם שולחן עבודה, קראפטינג טייבל באנגלית. אוקיי, בשולחן עבודה זה אפשר לבנות כל מיני דברים, למשל מקוש, חרב, כל מיני דברים כאלה. אז קודם כל ניקח לנו כמה קרשים, ונכין ממקלות, שמקלות בונים ככה. קרש אחד פה וקרש אחד פה. ניקח כמה מקלות. אוקיי. עכשיו נשים את המקלות אחד פה ואחד פה בשביל להכין מקוש. נכין מקוש אחד, ונכין לנו גם את זה, ואנחנו צריכים עוד קרשים, ניקח מהסיב, ככה, אוקיי, ככה, 2 פה, את זה, קרשי, אוקיי, עכשיו, אוקיי, עם המקוש, אז זה מה שאני מחזיק ביד עכשיו, זה, אז איתו חוצבים אבנים. אם למשל אני אכתוב אבנים עם אם אני אכתוב אבנים עם שובל או עם חרב, זה לא ייתן לי את הפריט. אז אבנים חוצבים עם זה, עם זה חוצבים עצים, עם זה חול ואדמה, עם זה הורגים חיות וכל מיני דברים כאלה. וזהו. אוקיי, עכשיו נבנה לנו את המחסה ללילה, את הבית. נעשה אותו ככה.
ניקח לנו גם כמה אבנים. אוקיי, שכבה אחרונה. אוקיי, אחר כך נחזור לשולחן עבודה, ניקח את האבנים שחצבנו, ונקיף את העיגול באמצע. את העיגול באמצע לא נשים בו, ויצא לנו תנור. את התנור נשים אותו בבית. קצר. הנה, נשים אותו. עכשיו ניקח גם את השולחן עבודה ונשים אותו בבית. אוקיי. שולחן עבודה. אוקיי. ונכין לנו דלתות, שתי דלתות. ניקח קרשים. נשים את הדלתות. תמיד תשימו את הדלתות מבחוץ. אל תשימו אותם, אף פעם אל תשימו אותם ככה. אוקיי? הנה, למשל, ראיתם איזה מהר הדלת תחצבה עם ה... הנה, יש לנו בית, מחסה. ותמיד אל תיקחו מעצים שחצבתם את כל הקרשים. בגלל שאם לא תמצאו פחם, אתם תצטרכו לפידים, אם לא תראו, אתם לא תראו בלילה. אז תמיד תשאירו כמה זה, ותעשו כמוני, שזה ייתן לכם צ'ארקול. צ'ארקול זה פחם מלאכותי. הנה, ראיתם? יצר לי פחם, שזה אותו דבר כמו הפחם הרגיל, רק שאני יוצר אותו משתי עצים, מקרשים ומעץ, ולא כאילו מוצא אותו. אפשר גם להכין אותו לפידים וכל מיני דברים כאלה. עכשיו נכין לנו לפידים. הנה, לפידים נשים בבית. ככה. הנה. נכין לנו עוד... כרגיל אני מתבלבל. ובוא ניקח עוד כמה קרשים ותשימו ככה פעמיים כאילו. זה יצא לכם תיבה. תיקחו שתי תיבות ותשימו אותם, תנקמו אותם, תשימו אותם בבית. בואו נכתוב עוד קצת. הנה, נשים אותם פה. פה. וכאן אתם יכולים לשים דברים. ככה. דברים שאתם לא צריכים. אוקיי. ועוד דבר. השמש בהתחלה היא כאן, והיא חוצה את כל השמיים עד שהיא מגיעה לצד השני. כשהיא מגיעה לצד השני כבר מתחיל להחשיך, ואחר כך עוד פעם יוצאת את הדרך, ועוד פעם ועוד פעם. תפוח. אוקיי. עכשיו יש לכם בית מוכן ללילה. וגיליתי פה מערה. או שלא, או שכן. נלך אליה מאוחר יותר. אוקיי, יש לנו כבר בית מוכן ללילה והכל בסדר. ובעצם ככה תשרדו את הלילה הראשון שלכם. ביי יוטיוב.